הנה יצא הזינוק לדרך. כן, זהו, אנחנו, זה נראה, הקרב על הזהב. גל פרידמן למעשה היה באותו מצב, עם הגב לקיר, ובכל פעם שהוא היה עם הגב לקיר, גל פרידמן מוכיח שהוא יכול להביא את היכולת שלו בריכוז מקסימלי בנקודת זמן אחת לידי מקסימום. זה הפולני, לא, זה גל פרידמן, נכון. גל פרידמן, אכן כן. כך, גל פרידמן. ומה שראיתי משם, ראיתי את החידוק שהוא עשה, באמת, נראה לי שהוא ייכנס שני למצוף הראשון. כרגע את הזינוק הזה מוביל לאנגלי, אחריו אני רואה את גל פרידמן, ומה שנראה לנו כרגע, הם הולכים לעשות את הפיניש הרגע, ואם זה ייגמר במצב הזה... כן, המסלול הזה, קוצר. המסלול קוצר, כן. המסלול קוצר, תוך כדי שיהוד המצלמה מתמקדת בגל פרידמן. כרגע... גל פרידמן חוצה את קו הסיום, ועכשיו אנחנו ממתינים לספור ארבעה מתחרים. לפי דעתי גל פרידמן ינצח את האולימפיאדה הזאת. כן, חברים, כמו שזה נראה עכשיו, זו כבר לא תקווה, זו עובדה, אנחנו עדיין ממתינים לספור את המתחרים, אנחנו רואים את את הסיני, את הספרדי. שניים עברו אחריו כבר, אני חושב שהעסק סגור. גל רואה את ההפרש מן האחרים. גל פרידמן זכה במדליית זהב פה באתונה. רגע היסטורי לשייט הישראלי. כן, גל פרידמן זוכה לראשונה במשחקים האולימפיים במדליית הזהב, מדליית זהב ראשונה לישראל. יהודה מעיין, אני יכול לתאר לצופים את מה שאני רואה עכשיו, דמעות בעיניים. גל פרידמן זוכה במדליית הזהב, הישג היסטורי לישראל. מדליית זהב ראשונה לישראל, שיוט מצוין של גל פרידמן. Gold medal and Olympic champion representing Israel, גל פרידמן. גל פרידמן מישראל על הפודיום, מדליית זהב. במסטרל, אתונה 2004, לכל אורך הדרך, גל פרידמן אמר, גם גור שטיינברג, גם יהודה מעיין אמרו, מדליית זהב, זו המטרה. גל פרידמן, הגולש היחיד מבין כל הגולשים בתחרות, שסיים את כל השיוטים בעשירייה הראשונה, ואחרי ההישג הזה, מדליית זהב, זה בהחלט, בהחלט, ראוי לה. The national anthem of Israel. פרידמן על דוכן המנצחים באתונה 2004, הישראלי הראשון שמצליח להגיע למעמד הזה. נזכיר, גל פרידמן זו לא המדליה האולימפית הראשונה שלו, הוא זכה במדליית הארד ב-1996. מאז עבר